בבקשה. האמת היא שזה עונג גדול לראות משנה לשנה עד כמה המקום כאן גדל ומתפתח, שיא סביב העיניי חוראי, כולם נקבצו ובאו, ברוך השם. לפנים, בחוץ, עם ישראל, ברוך השם, הולך ומסגשג ובורח מבחינה רוחנית. אנחנו נתבונן בעזרת השם בשני יסודות גדולים שעולים דווקא מתגלית מדעית שהמדענים גילו לפני חודש וחצי. האחד יש בו יסוד גדול לגדולת התורה, והשני לגדולת האדם, לכוחות הרוחניים שבאדם. לפני חודש וחצי, מן הסתם כולם מעודכנים, עולם המדע רעש וגעש. מדען אחד אמר, זה תגלית מדעית של פעם ביובל. השני אמר, צריכים לתת פרס נובל על תגלית כזאת. מה קרה? המדענים גילו הוכחה ברורה ששבריר שנייה לאחר המפץ הגדול, היקום התנפח. לפני כן היו מדענים שטענו את העניין הזה, אבל היה על זה ויכוח אם כן או לא. עכשיו מצאו הוכחות שבאמת הייתה התפרצות של אנרגיה, והאנרגיה התנפחה במהירות לצדדים, וזה פתר הרבה בעיות בעולם המדע. פרס נובל, מדברים מהפכה. בכלל, כשמדברים על המפץ הגדול, יש הרבה שחושבים שיש בזה סתירה לתורה. והאמת, שהזוהר הקדוש, הרבה לפני המדענים, כבר מדבר על כך שהעולם נברא מהתפרצות של אור. שזה בעצם מה שהם גילו לפני 80 שנה בסך הכל. מי שיראה ספרי מדע מלפני 100 שנה, 200 שנה, 500 שנה, המדענים תמיד טענו שהעולם היה תמיד, אף פעם לא נברא. כי בפיזיקה אין בריאת יש מאין, לא קיבלו את מה שכתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים. לפני 80 שנה גילו שהעולם נברא, שזה כבר תפנית בתפיסה המדעית, שסוף סוף המדע מודה לתורה שהעולם נברא ולא היה תמיד. איך נברא? טענו המפץ הגדול. מה זה המפץ הגדול? זה סתם שם שנתנו לו, אבל מה בעצם התיאוריה הזאת אומרת? שהייתה התפרצות פתאומית, לא ברור להם מאיפה זה בא, אבל פתאום הייתה התפרצות של אור, של אנרגיה כזו, שהתפשטה, עברה תהליכים שונים, עד שנוצרו כל הכוכבים, כל הגלקסיות. הזוהר הקדוש, בפרשת בראשית, אומר הזוהר, תדע לך ששני הפסוקים הראשונים בתורה הם רק מבוא והקדמה לפרשת הבריאה. עדיין הוא לא אומר לך מה בדיוק נעשה בהתחלה, איך השלבים. זה כמו סיכום, אומר, תדע שבתחילה אלוהים ברא את השמיים ואת הארץ, הכל היה אי סדר, תוהו ובוהו, מתוך האי סדר נוצר סדר. זה שני הפסוקים הראשונים. אבל איך הכל התחיל? שהקדוש ברוך הוא מתחיל לדבר והעולם נהיה, פסוק ג' ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ככה התחילה הבריאה. כשהיינו בכיתה א', לא שאלנו הרבה שאלות. אבל אדם גדל, צריך להבין יותר בעומק. אנחנו רגילים היום לראות אור, האור של השמש, זה אור שאנחנו מכירים. האם ייתכן לומר שיהי אור זה אור השמש? מה נראה לציבור? למה לא אור שלו? שמש נבראה ביום הרביעי. שואל הזוהר, מה זה יהי אור שכתוב ביום הראשון של הבריאה שכך הכל התחיל? אומר הזוהר, תדע שכשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הוציא אור שהיה גנוז, אור שהיה סתום, נתן לו שיתפרץ החוצה. בספר עץ חיים של הארי הקדוש הוא מסביר את דברי הזוהר שהאור שהתפרץ התנפח מיד לצדדים, התפשט, ואז המשיך הלאה האור ושוב התפשט, המשיך ושוב, זה נקרא בלשון המקובלים, השתלשלות העולמות. איך העולם נברא? כמו גלדים של בצל, יקום רוחני שנקרא עולם האצילות, שהוא מקביל לשלנו, אבל רוחני מאוד. האור המשיך הלאה, שוב התנפח והתפשט לצדדים בצורת כדור, שזה כל המבנה של היקום הרוחני, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. איפה אנחנו נמצאים? כל הכוכבים והגלקסיות החומרים, איפה נמצאים? זה התחתית של עולם העשייה. זה הכי למטה. כל מצווה או עבירה שאנחנו עושים כאן, אנחנו מיד פועלים בעולמות העליונים. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. רב חיים וולוז'ין בספר נפש החיים מביא את דברי הזוהר על הפסוק ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. כל פסוק בתורה יש לו ארבע קומות, ארבעה רבדים של עומק. פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. כל רובד יש לו 70 פנים, כמו יהלום, מכל זווית שאתה מאיר, אתה מקבל משמעות חדשה. יופי, זה היופי של העומק של התורה. פשט זה החלום של יעקב. בקומה של הסוד,
אומר הזוהר, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, זוהי נשמת חיים, שכל אחד מאיתנו הוא סולם מוצב ארצה, אבל אל תזלזל בהצלחה, תדע שהחלק הרוחני, הראש מגיע השמיימה, בעולמות הרוחניים. כל מצווה שיהודי עושה כאן, מיד פועל בעולמות העליונים. ואחר כך רואים את התוצאה כאן, זה דומה כמו חבל שעולה מעל הקורה יורד מהצד השני. אתה מנענע את הקצה הזה של החבל, מיד יש תנועה למעלה, אחר כך אתה רואה הקצה השני למטה מתחיל לזוז. כל מצווה שיהודי עושה כאן, פועל, או עבירה חס ושלום, להפך, פועל מיד למעלה, אחר כך רואים את התוצאה פה. זה מה שכתוב, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, ונתתי מטר ארציכם, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום. מה זה קשור המצוות או העבירות שהאדם עושה לבריאות, פרנסה, ביטחון? זה הקשר. האדם פועל כאן, מפעיל למעלה, רואים את התוצאה פה. על כל פנים, אז בספרי קבלה, בזוהר הקדוש מבואר, שהעולם נברא על ידי אור שהתפרץ, התנפח לצדדים, עבר שלבים שונים, עד שנהיה כל החומר. אז לפני חודש וחצי עשו רעש גדול במדע, אמרו צריך לתת פרס נובל, רוצים לתת פרס נובל, שיתנו לרבי שמעון בר יוחאי. לא שהוא צריך את זה, אבל שיפתחו את התורה שלנו. דברים שהם מגלים היום, ויש כאלה שמתווכחים איתך, חושבים שהמפץ הוא נגד התורה. לפני כמה שנים הגיעו אליי הביתה, אחרי שהתקשרה, מישהי אמרה שהיא אשתו של הרופא במושב, אחד המושבים בדרום, היא אשתו של הרופא המקומי. היא ישראלית, בעלה עלה מרוסיה, והוא, כמו שאתם יודעים, מרוסיה כמה שנים כבר, כמה דורות ניתקו אותה מתורה. היא לא דתייה, אבל גדלה בבית מסורתי. היא התחילה להתחזק. אמרה לבעלה שהיא רוצה להכשיר את המטבח. הוא התחיל להתווכח איתה, מה פתאום, מה זה? שבועיים היא אומרת, יש לנו מלחמה בבית, אם להכשיר את המטבח או לא. אתמול, ככה ביום שהיא צלצלה בטלפון, אומרת, אתמול דברתי איתו בנחת, למה אתה מתנגד, מה אכפת לך? אמרתי, שמי, אני חקרתי במדע כמה תגליות, יש תגלית אחת שהיא מאוד ברורה לי, וזה הדבר היחיד שעוצר אותו שהוא לא יאמין חס ושלום לתורה. למה? כי הוא מצא במדע דבר שהוא נגד התורה, הוא אומר, תקחי אותי לאיזה רב שאת רוצה. אם הוא יוכיח לי שאני טעיתי, יש לו תשובה לשאלה, תשמרי שבת, עשי מה שאת רוצה. אז שאלה אם אפשר להגיע. אמרתי לה, בסדר, אבל מה השאלה שלו? אז היא אמרה, לא נעים לי להגיד לך, אבל שאלתי אותו מה השאלה, אמר שהוא לא רוצה לגלות שלא תוכל להתכונן. הוא רוצה להפתיע משהו. אמרתי, אדם שמחפש אמת, מה אכפת כאלה? אם אתה מחפש אמת, שיגידו לך, טוב, בסדר, מה, תבוא השם יעזור. הגיעו שניהם אחד מימי שישי. ישבנו ביחד, אמרתי לו ככה בנחת, שמעתי שיש לך שאלה חזקה, בבקשה. ואז הוא התפרץ. אתה מאמין בפסוק הראשון בתנך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? בוודאי. איך אתה מאמין בפסוק הזה, הוא שואל, שהמדע גילה את המפץ הגדול? ואתה מאמין בפסוק מלפני אלפי שנים, ואל תגיד לי שזה לא נכון, יש הוכחות מדעיות, בריחת הגלקסיות, קרינה הקוסמית, יש היום זה. טוב, תגיד לו שידבר. שסיים, אמרתי לו, אתה יכול להגיד לי במשפט קצר, מה זה המפץ הגדול ככה, אבל במשפט קצר. אומר, הייתה התפרצות של אור, של אנרגיה כזו שהתפשטה, ואחר כך מזה נהיה כל החומר. הוצאתי לו מהמחשב תדפיס, עד ביוק, גם בספר המהפך היה לפני ההדפסה, ויש שם פרק על העניין הזה, אז היה מוכן לי במחשב. הוצאתי לו מהזו, אמרתי, תקרא מה כתוב פה בזו. זה הארמית, זה התרגום בעברית. ראיתי על העיניים שלו, מסיים, חוזר להתחלה, מסיים, חוזר להתחלה, כמה פעמים. אחרי זה לא הסתכל עליי, פונה לאשתו בשקט, אומר לה, הוא צודק, בואי נחזור הביתה. כאן יש שניים בעצם. מזה ראיתי עד כמה לפעמים אנשים עוינים את התורה רק בגלל שלא מכירים אותה. תאמו, ראו כי טוב השם. אדם הולך לשיעורי תורה, מחכים, לומד, באמת כמה זה נפלא ביום הזה. אתם יודעים, בדרך נוסעים, רואים מנגלים, רואים שיש אדם שבאמת יודע במה להשקיע בחיים. הולך לשיעורי תורה, מחכים, לומד, מחנך את ילדיו בתלמודי תורה. היום נחנך ילדים בתלמודי תורה, את הבנות בבית יעקב. זה לא רק עניין של שמרו שבת ויניחו תפילין. זה לא רק זה. היום זה יכול להציל ילד חס ושלום מסכינים, מסמים. היום השם ישמור. איפה מגיעים היום הנוער שלנו? זה כואב להגיד את זה. סכנת חיים, היום להתחזק בתורה ומצוות, זה העולם הזה, לא רק עולם הבא. גם עולם הזה, גם עולם הבא. הרב נוח ויינברג, זכר צדיק לברכה, היה ראש שיבת אש התורה.
נפטר כבר עשרות שנים כרב המון יהודים, בעיקר אמריקאים. אז הוא אמר, בצעירותי, כשהתחלתי לחזק יהודים, מה הייתה המטרה שלי? מה חשבתי? למה אני עושה את זה? להחזיר ילדים לאביהם שבשמיים, ושהילד הזה יזכה שיהיה לו עולם הבא. הוא אומר, בעשרות השנים האחרונות, כשאני מחזק יהודים שהתקרבו, אני דואג לעולם הזה שלהם, חוץ מהעולם הבא. שיהיה לו עולם הזה, שיחיה טוב, שיהיה מאושר, שיהיה לו שלום בית, שיראה נחת מהילדים, שידע להתגבר. התורה מלמדת את האדם איך לחיות נכון, להנות גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אדם שחי בלי גבולות, חושב שהוא נהנה, הוא לא יודע שזה הצד היצר, אפילו מצד ההנאה. שלמה המלך אומר, דבש מצאת, אכול דייקה. פן תסבענו והקטו. דבר הכי טעים שאתה אוהב, שוקולד משובח. אתה אוכל יותר מדי, אתה מקיא אותו, לא יכול להנות יותר. אדם שרוצה להנות בעולם הזה, חייב להרגיש מדי פעם שהוא רעב. אם הוא כל הזמן סביע, מפסיק להנות. מי שחזר בערב מהעבודה, אכל כיכר לחם שלם עם מרגרינה, היה מאוד רעב, סיים כיכר לחם שלם. אין לו מקום להכניס עוד פירור לבטן. פתאום נזכר חתונה של חבר שלו, תוך רבע שעה הוא באולם, מגישים סטייק שהוא הכי אוהב, הוא יודע רק המנה הזאת עולה 400 שקל. הוא יכול להנות מזה עכשיו? למה? סביע. בשביל להנות צריך להיות רעב. התורה מלמדת את האדם איך להשים גבולות, שש ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות. אדם שומר שבת כהלכה, מגיע מוצאי שבת, כל דבר שהוא עושה הוא נהנה ממנו. מדבר בטלפון, הוא נהנה. מדליק את האור, מה קרה? דווקא בגלל שהיה אסור, חוץ מהעונג שבת בעצמו, שזה משהו מיוחד. אבל אפילו בענייני החולים, כשהוא חוזר לשגרה, הוא נהנה בגלל שהייתה לו הפסקה. ההפסקה גורמת לחידוש של הנאות. מעגל השנה היהודי, הגעגועים לפסח, הניקיונות, הבישולים, לקנות מצות, סוכות, אתרוג מעודר. אנשים היום מחפשים ריגושים, והם לא מבינים איך יהודי שומר תורה ומצוות לא צריך להשקיע אלפי דולר בשביל איזה ריגוש ביער באפריקה. מה הוא צריך ללכת לאפריקה? יש לו שמחה, יש לו ריגושים, הוא נהנה פה. חז"ל אומרים, מי שישים לב, בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא סידר במתחם קטן את הנופים של כל העולם. למה? שאחד שרוצה לראות נופים לא יצטרך לצאת לחוץ לארץ. בארצות הברית אתה יכול לנסוע כמה ימים ברכב, אתה רואה אותו נוף, מדבר, תיסע, ימים, ימים ולילות, הכל מדבר. מקום אחר אתה נוסע ימים ולילות, רואה רק יערות. מקום אחר בעולם ימים ולילות רק קרח, שלגים. זה העולם. ארץ ישראל כזו קטנה, הקדוש ברוך הוא סידר שינויי טמפרטורה, אתה רוצה יערות, יש לך יערות. רוצה מדבריות, יש לך מדבר. תיסע שעה לפה, יש לך מדבר. אתה רוצה שלגים, תיסע עוד קצת, יש לך בחרמון. אתה רוצה ים מתוק, יש לך כנרת. רוצה ים מלוח, הכי מלוח בעולם, קיבלת בארץ ישראל. הכל יש לך בארץ. הקדוש ברוך הוא סידר בעולם את כל הנופים, כל העניין, שאדם יוכל להיות מאושר ושמח, יהודי. נשמה של יהודי בארץ ישראל, זה כמו דל במים. יוצא לחוץ לארץ, יכול להיות שבחוץ הוא לא מרגיש, אבל הנשמה יש לה סוג של מצוקה, היא מרגישה לא בבית, זה לא המקום שלי. נשמת יהודי בארץ ישראל, שגם שומר תורה ומצוות, הולך בדרך התורה, זה נותן לו להיבנות גם בעולם הבא, גם בעולם הזה. נוסיף עוד פרט אחד, אמרנו שהתגלית המדעית הזאת של התנפחות היקום גם מראה את גדולת התורה, מה שעשו רעש לפני חודש וחצי, אבל יש בזה גם מוסר השכל גדול לאדם עצמו. המדרש אומר שהאדם עולם קטן. מה קורה שהאדם עולם קטן? המבנה של גוף האדם מקביל לכל כדור הארץ, לכל העולם. איך זה יכול להיות? אומרים חז"ל, תשים לב, העולם יש בו סלעים של אבן ועליו מצופה אדמה. גם האדם יש לו שלד של עצמות כמו סלעים, ועל זה יש בשר ואור. על פני העולם יש מקום שיש יערות, יש מדבריות, יש אזורים גלילי צמחייה. גם גוף האדם אותו דבר. איפה יש יער בגוף האדם? השיער של הראש למשל זה יער. איפה יש מדבר? כף היד זה מדבר. יש מקומות שיש קצת צמחייה. בעולם יש נהרות, יש נחלים, יש אגמים בגוף האדם, יש ורידים שזורמים זורם דם, יש נימים דקים כמו נחלים, יש עורקים, יש מאגרים של מים, כמו בעולם. מה שיש בעולם יש בגוף האדם. אחד הולך לרופא, אומר לו, חסר לך ברזל.
מה, הוא שולחן עכשיו, חסר לו ברזל? אבל בגוף שלו יש ברזל, יש סידן, יש מגנזום, אפילו זהב. כל החומרים שיש בעולם, יש אותם בגוף האדם. תכונות של בעלי חיים. ארנבת למשל, פחדנית. נמר הוא עז. נמר יכול להיות ארנבת באופי שלו. ארנבת יכולה להיות לו, אני עכשיו יהיה כמו נמר, אני אהיה עזה. אי אפשר, זו ארנבת. האדם יכול לאמץ את התכונות של כל בעלי החיים. יכול להיות אמיץ, יכול להיות פחדן, יכול להיות ערמומי כמו שועל, יכול להיות מתוחבל כמו נחש. כל התכונות של בעלי חיים האדם יכול לאמץ לעצמו. כל בעל חיים משמיע קצת מהאותיות. אם ציפור תנסה להגיד מם, היא לא יכולה. כבשה יכולה להגיד מם, יש לה את המור, הפרה, מם, מו, אבל ציפור יש לה צדיק, יש לה פה, כל בעל חיים קיבל אות אחרת מ-22 אותיות. האדם יכול להוציא את כל האותיות, כל מה שיש בעולם, יש באדם. התוכי זה באמת קושייה קצת, שהתוכי יכול להיות, אבל בכל זאת, גם התוכי זה לא קושייה, כי התוכי עצמו הוא חקיין. זה כמו תת, הוא מקליט ואומר, אבל זה לא שבטבע שלו הוא לא יגיד את האותיות של בני אדם. זה כמו תת כזה, זה לא. אבל בסך הכל, האדם הוא עולם שלם. על פי היסוד הזה, כל אדם צריך לדעת על עצמו שגם הוא יכול להגיע להתנפחות הקוסמית, כמו שהם גילו לפני חודש וחצי, ההתנפחות הזאת שהאריזל מדבר, שהתחיל אור והתנפח, צריך כל אדם לדעת, גם אתה יכול להתפתח בחיים על ידי התנפחות. מה זה התנפחות? כל אדם, הקדוש ברוך הוא, נתן לו כלים אדירים, שכשהוא מזהה אותם, מכיר בכוחות של עצמו, משתדל לפעול, לעשות רצון השם, אקרא לאלוהים עליון, לאל גומר עליו. אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. הוא עושה צעד אחד, אחר כך הוא איך הקדוש ברוך הוא פותח לו. אני אספר מה שסיפר לי מורבי. הוא היה הגבאי עשרות שנים בבית הכנסת מוסיוף בירושלים. יש מי שמכיר, בשכונת הבוכרים, יש שם בית כנסת, יש שם הרבה מניינים. אז הוא עשרות שנים היה גבאי, קורא בתורה בשבתות. היום כבר מבוגר, שהשם נתן לו בריאות וארוכות ימים. אבל אז היה ממש פעיל ועושה הרבה. גם לסבא. מתפעל בן קמיסה. אמן. בקורא. הוא מספר, לפני 40 שנה, אנשים היו באים להתפלל מנחה וערבית בשבת. מנחה, הולכים הביתה סעודה שלישית, חוזרים. לא היה, היום יש הרבה שיעורי תורה שם בבית הכנסת מוסייף, אז לא היה שיעורי תורה, לא היה מודעות כל כך לתורה. אז האנשים באים, עושים סעודה שלישית, חוזרים הביתה, יושבים בחצר של בית הכנסת, מפטפטים, חוויות, מגיע זמן ערבית, נכנסים להתפלל בבית כנסת. יום אחד, שבת אחת, ניגש אליו אברך כזה ביישן, עדין, פונה אליו ככה, ורואים שהוא מאוד מתבייש, אבל תופס אומץ ופונה. אמר לו, אתה הגבאי כאן, יש פה אנשים יושבים בחצר, חבל על הזמן. אם אתה מסכים, תגיד להם שייכנסו. אני אתן שיעור תורה 10 דקות עד תפילת ערבית. אפשר? שאל אותו, יש רשות? אמר לו, חבל, אתה יכול להגיד דברי תורה, תיכנס. וזה אברך ביישן, נכנס, ישב. הוא הודיע בחצר, יש שיעור, תיכנסו, עודדים נכנסו, חלק נשארו. היה מדבר מאוד יפה, מסביר יפה, נהנו ממנו, התווספו עוד אנשים. עם הזמן אני גם זוכר, כילד הייתי הולך לשיעורים שלו. עד שהשיעור הזה נהיה מאות אנשים. ומזה התפתחו אחר כך הרבה שיעורי תורה. מי זה האברך הזה שניגש אליו בביישנות וביקש ממנו שהוא רוצה לדבר? מי זה היה האברך הזה שככה ניגש בביישנות? זה היה שמו היום, מאז ועד היום, הרב ראובן אלבז, השם ישמור אותו. איך הוא התחיל? מקום שאין איש, השתדל להיות איש. אני אתחיל. היה ראשיתך מצער ואחריתך יסגה מאוד. כשאדם עושה את ההשתדלות שלו, ממצא את כוחותיו,
הקדוש ברוך הוא אתה נותן לו אחר כך את הכוח לעלות ולפרוח. נסיים בברכה לכל הציבור, לגבאים העיקרים, לכל מי שטרח ועמל על היום הקדוש הזה, שהשם ייתן לכולם שפע, ברכה והצלחה, בריאות ונחת, חיים טובים ומאושרים, אחת מהיהדים, אמן ואמן. אמן, תודה רבה.